No clothing. בקצה הרחוק, זה הכניסה למתחם. זה הקרדור השלישי. התקרה, הפרסקסופ, אחד מהחדרים ש... בבית הזה, בבית של איש מאוד עשיר כנראה. זה האטריום של הבית. עכשיו היא אומרת להיכנס הנה. ב-29. הקירות בבתים מטויחים ועם ציורים של פרסקות. זה הקרדור השני, הוא מקביל לקרדור העליון שהיינו בו קודם. וכי הוא באמצע, זה שלושה קרדורים וזה אמצעי. החצר פנימית בבית. בבית 29. Allora, get closer, please, to the... זה בריכה לאיסוף מים. זה הרחוב הניצב. זה הרחוב הניצב, הצד השני. אנחנו מצלמים הקרדור המרכזי. של הקרדו המרכזי. לאותות העץ, המיידות, הם מפרידים בין העולם המרכזי והחדר בקצה שהוא חדר אופן. הגג בנוי בצורה של פירמידה הפוכה שהקודקוד כתום וממנו נכנסים מים לתוך בריכה שנמצאת במרכז האולם. זה הקרדור השלישי, הכי נמוך.
זו המנהרה שמורידה למפלס התחתון. המפלס התחתון. המפלס התחתון במבט מלמעלה עם הרומחות שמצאו בהן את השלבים. מבט מעלייה לבזו.